בישיבה של מעלה ובישיבה של מטה, על דעת המקום ברוך הוא ועל דעת כל הקהל הקדוש הזה, אנחנו מתירים להתפלל את העבריינים. כל אחד מסתכל, איפה העבריינים? הנה הנה העבריין, ראית זה עם השרשרת? הלו, אתה אכלת בלי נטילת ידיים דבר שטיבולו במשקה, קוראים לך עבריין. עברת על דברי חז"ל, קוראים לך עבריין. אל תחפש אותו, הנה הוא. עבריינים, ועלי אני עבריין. אל תחפש עבריינים, אח שלי, הנה הוא, ניצב לפניך, בכבודו ובעצמו. איפה תחפש עבריינים? שמה? לא. לא באת ביום כיפור, תחפש עבריינים שם. תחפש את העבריין שנמצא בך. איך אני מתקן את העבריין הזה? לא באת לתקן את העולם אח שלי. אם כל אחד יתקן את עצמה, כל העולם יהיה בסדר. כל אחד תחפש לתקן את השני. יש כאלה ביום כיפור, צריך לחזור בתשובה מעבירות שבן אדם לחברו, אלו תבקש מחילה. לך לחבר שלך, תרצה אותו. יום כיפור לא מחפר על עבירות שבן אדם לחברו. מרן, שולחן ערוך. עבירות שבן אדם לחברו, אין יום הכיפורים מחפר עד שילך ויפייסנו. גנבת לו? תחזיר לו את הגניבה. ואחרי שהחזרת לו, גם תבקש ממנו סליחה שגנבת לו. ואחרי זה תבקש מחילה מהבורא שעברת על ציוויו שאמר לו לגנוב. לקחת ממישהו הלוואה בריבית, גזל בידך. חייב להחזיר לו את הריבית. לא החזרת, נשארת גנב. זה הלכה. מה יהיה? חילקו ירושה במשפחה. ולא מגיע, מי שלא יודע, לא מגיע לבנות ירושה. אנחנו שוביניסטים. התורה אמרה בנות לא יורשות. כשיש בנים, בנות לא יורשות. יש שלוש בנים, 10 בנות. שלושת הבנים יורשים, הבנות, כלום. למה? ככה. כי כך ציוונו הבורא. ודרך אגב, מי שיתבונש בזה הרבה היגיון, יורשים רק פעם אחת. האישה תירש דרך בעלה. בעלה יירש יתקבל. האישה התחתנה עם בעל, היא תירש דרך בעלה. הבן, אשתו לא יורשת, הוא יורש. תמיד בכל משפחה אחד יירש. אין פעמיים, גם מפה וגם מפה. יש כאלה? מה? אני לא אקבל? חכה, תובעים בבית משפט לערכאות. הם הוציאו, בית משפט בטח פוסק שצריך לתת. הוא נגד התורה, בית משפט מעולם לא פסק כמו דיני התורה. איפה שומרים מה התורה אומרת, הם עושים דווקא הפוך. וקיבלת את הכסף. זה גניבה. הכסף הזה, השם יוציאו לך אותו מהעיניים שלך. אתה יודע את זה? מה אנשים רבים על ירושות? תגיד, אתה מפגר? אתה חולה נפש? היה לי שיעור קבוע. גם חוץ מהשיעור שיש במוצאי שבת בקריית אונו, ביום שלישי ביהוד, ביום חמישי פה, היה שיעור קבוע כל יום שני בקברי ראש העין. 5 שנים. עד שיום אחד הפסקתי שמה, 5 שנים השיעור הזה היה. יום אחד אני מגיע לשיעור, בן פורת יוסף היה שיעור חזק מאוד, היו 40 אנשים, בן פורת יוסף, המון המון הלכו משם לישיבות, והמון בנות חזרו בתשובה פלא פלאות. יום אחד אני מגיע, אומרים לי, הרב, תעשה טובה, היום אל תיתן את השיעור פה, יש למטה בית אבלים של מישהו מהחבר'ה, תיתן את הדרשה שמה. אני רואה אוהל ענק, מלא אנשים, אולי איזה 300 איש. התחלתי לדבר, 7, לעורר את הלבבות. בשמיים, באמצע הכניסו לי מילים שאני מדבר על ירושות. שאנשים רבים על ירושות, וכמה נזק יש בזה, וכמה, ממש זיזתי את עמות הסיפים. אחרי שהלכתי משם, אחד ניגש אליי, אומר לי, הרב, מישהו סיפר לך משהו? אמרתי לו, כן, סיפרו לי שיש פה אבלים. אמר לי, איך אתה ידעת לדבר על משהו? במשפחה הזאת כל האחים רבו דם על הירושה. הם שמעו אותך, כולם נהיו לבנים. אחרי שבוע באתי, אומרים לי, הרב, הם שמעו אותך, עשו סולחה, וחילקו את הכל על פי דין תורה. תפס בשכל? מי שלח אותי? למה דיברתי על זה? רק השם יודע. פלא ואפלא. מה, אנחנו מנסים לקחת כסף וכוח? כנס לבנק אח שלי. גרביון חמוד כזה על הפנים. כן? למה אותי, שלחות שוד. לא בעיה. רביון טוב על הפנים, אקדח לפעמים אפילו צעצוע, רובי מים גם עוזר. אל זאפ! חייך או כספך, לא צי חבילות. לשם יחוד קודשה ברכוש, כן תארי אני מוכן לעשות שוט לשם שמיים. וינועם, קח חבילה, צא החוצה. מה אתה גונב ככה? תביא כבר חבילה. אם כבר, אז כבר, אם כבר חוזרים בגלגול, אז תחזור על משהו, חבילה טובה אח שלי, לא? לא חרם. על מה אתה חוזר בגלגול? על מה, לשטויות? אם כבר, אז כבר, לא? חבל. פסיעה מלאה אבונות, גזל מקטרק בראש, שנאמר,
כי מעליה הארץ חמס מפניהם, הנה משחיתם את הארץ. היה שם זנות, היה שם זימה, היה גיהנום בדור המבול. מעלי הארץ חמס מפניהם. לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל, תחשבו על זה. חומר למחשבה. יצאת צדיק. היום צריך לצאת צדיק היום. אנשים גונבים בעבודה, משקרים במסע ומתן. אומרים לך, אני מחליף מנוע, הוא מחליף לך ספיוז. למה אתה גנזלן? למה אתה גונב, ריבונו של עולם? למה אתה גונב? למה? אתה חושב שכל יכול לפרנס אותך? מה אתה חושב שגניבה תבין לך ברכה הביתה? מה קורה לנו, רבותיי? יום כיפור זה זמן, הלו! פתח את הראש שלך! ראש השנה, ראש השנה זה לפתוח את הראש. השם אורי ואישי, מה זה אורי? אומר הרב שחר, עליו השלום אורי. ראש השנה זה כמו פרוג'קטור. מעין לך את כל הפינות החשוכות שאף פעם לא הסתכלת עליהן, פתאום לבדוק את עצמך. אני בסדר או לא בסדר? אוי כמה אני לא בסדר. אוי כמה טעיתי והטעיתי.